אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, <coughs> על עוצמתה של השואה והגבורה אדבר היום, לא מתוך הספרים ולא מציטוטי אינטרנט מזדמנים, מתוך תפיסת עולם ערכית והתבוננות פנימית לאדם שבתוכי ותובנות היסטוריות שהתגבשו לאורך שנים. לפני 26 שנים עמדתי בפעם הראשונה שתי דקות דומיה. בעיקר נתתי כבוד לקולגות על ספסלי הלימודים באוניברסיטה העברית. היום אני עומד ונושא תפילה מהקוראן למען עילוי נשמתם של שישה מיליון יהודים שנספו בשואה במלחמת העולם השנייה. כערבי פלסטיני וכמוסלמי דתי שהתחנך על מורשתו של שייח' עבדאללה נימר דרוויש עליו השלום, מייסד התנועה האסלאמית בישראל, יש בי אמפתיה לכאבם וסבלם לאורך השנים של ניצולי השואה ומשפחותיהם של הנספים. אני עומד כאן ומביע סולידריות עם העם היהודי, כאן ובעולם, העם שנבחר על ידי הנאצים כמטרה להשמדה המונית ורצח עם. אני מרכין ראש בפני גבורתם של נשים וגברים שיצאו במרד גטו ורשה נגד גזירת המוות ותחושת הייאוש כדי לשמור על צלם אנוש. אני גם מרכין ראש בפני גיבורים מעמים שונים, חסידי אומות העולם, נוצרים, מוסלמים ואחרים, ובמיוחד ערבים מוסלמים במסגד הגדול של פריס. ובמדינת אלבניה המוסלמית שחיבקו ונתנו יד ומחסה ליהודים במהלך המלחמה. אלברט אסולין, יהודי שברח ממחנה השמדה גרמני, אומר שיותר מ-1,700 לוחמי מחתרת, חלק קטן מהם לא יהודים, מצאו מחסה במסגד בעיקר בזכות האימאם של המסגד. אלבניה, המדינה האירופאית היחידה בעלת רוב מוסלמי, הצליחה במקום בו נכשלו מדינות אירופאיות אחרות. למרבה הפליאה, מספר היהודים באלבניה בתום מלחמת העולם השנייה היה רב יותר מאשר בתחילתה. החשת השואה היא שריד של האידיאולוגיה הנאצית. היא כישלון מוסרי. وبقدا وعرخيها هايمات بي هاتسيدك على العكرون يسود بإسلام شهادة الصدق والحق عدود هايمات في هاتسيدك. هاموفتي هاجادول في البوسنيا لشعار مصطفى تشيريك كاڤا هاساكنا بها خاشاط ريتسخ عام رك ها راك ها هايمات عام هفيزي. היא גם מתן צידוק לרצח עם אפשרי בעתיד, משום שכל מי שמתכחש לרוע, האמ... לרוע האמיתי של רצח העם, מוכן לבצע את הרוע הזה שוב. עוצמתה של השואה מכריחה אותנו כבני אנוש להשאיר לרגע את המחלוקות הלאומיות והדתיות, וכמובן את הדעות הפוליטיות ולהתייחד עם הקורבן ולהרגיש את הכאב. אין לי הסבר למה זה קרה, אני לא יודע. יש לי הבנה שהאדם מסוגל לעשות את זה שוב, כאשר מאבד את, את צלם אלוהים וכאשר מתעלם מזכותו של האחר לחיים בכבוד ובחירות. פוליטיקאי או איש דת או כל אדם שלא מצליח להתנער מהגזענות ושנאת האחר ולא מפסיק לחרחר ריב ומלחמות, שלא ייגע בשואה ולא יחלל את קדושתה. יש יהודים שאומרים או מדגישים לעולם לא בהקשר היהודי הקולקטיבי, ויש יהודים שאומרים לעולם לא בהקשר האוניברסלי לכל האנושות. שניהם צודקים. כמוסלמי מאמין וכבן לעם הפלסטיני שסבל וממשיך לסבול כאב במשך עשרות שנים, אני מתפלל שכל יושבי הארץ, יהודים וערבים, ידעו ויפנימו את הלקח ההומני והאנושי שבשואה. ולהכיר בסבלו של העם האחר ובזכויותיו לחירות ולחיות בכבוד. ונזכה להגשים את חזון השלום, הביטחון, השותפות והסובלנות בין שני העמים ושתי המדינות. תודה רבה.